ויצפה איתנו בכתבה במאי הלהקה שוקי סטאר. ערב טוב שוקי. שלום לך. שלום. ערב טוב גם לך. טוב שוקי. יופי של פייטים. תודה. מהבית. יופי. אני מאוד מתרגש להיות כאן. ויש עוד משהו לפני, אני חייב, זה ממש יושב לי פה. כן, אז דבר. הבלונד שלך זה טבעי? לגמרי. בכל אופן שוקי, תגיד, לפני שאנחנו צופים בכתבה, אתה היית מאמין שלהקה צבאית תהפוך לדיבור הכי חם? מה זאת אומרת? כל דבר שאני נוגע, אז הרי... רצית להגיד משהו? כן. האמת שקיבלת השבוע גם זמרת חדשה ומפתיעה, נכון? איך היא נינת? אוי, נינת, מאמי, הפופר, המקצוענית אמיתית. אבל אתם הייתם שם יומיים. כן. ראיתם איזו להקה נפלאה יש. יש לנו למשל את רני, יש את יונתן האורס, יש את שירי גולד. אוי, טל ססון המאמן. טוב, לא צריך למנות עכשיו את כולם. למה? אתה היית מוותר על קרדיט? עובדים קשה, אז למה שלא זה, נכון? אוי, ותמר וייס. אוי, תמר וייס. חלי בנאי כמובן. וקט. חלי, רילקס. כן. שמש פרוסט. אי אפשר, נו, מה אני אגיד לכם? שהיא פשוט זמיר, זה לא מספיק. יוצרת נפלאה, משוררת, שרה, יפיפייה אמיתית. נכון. ומה עם חלי? יש עוד. רגע. האמת היא שאני קצת מתרגש, זה עומד לי על קצה הלשון. חלי, חלי, חטא למדיוט, חלי בנאי. תן בני, איך אני יכול לשכוח? תודה לאל. מהממת, פשוט מהממת. אלינור שילון. איזה אידיוט. איך הוא לא מזכיר אותי? חלי בנאי, הוא לא מזכיר. כל הלהקה הוא הזכיר אותי, הוא לא מזכיר. רגע, כן. נדמה לי שהזכרתי את כולם. זה הולך להיות ערב קשה.